מה אנחנו רואים עכשיו? היכן אתה נמצא? זהו מחנה טור אלי, שבו מקבלת האוכלוסייה, קרוב ל1.5 מיליון איש, אספקה של אוכל, של כל מוצרים אחרים, כל המוצרים האחרים שאותם הם צורכים, והם לא צורכים הרבה, כמו שרואים. כל האספקה מוטסת אליהם על ידי בעיקר על ידי ארגון האו"ם שמצניח את האוכל. באזור עצמו, הספציפי שבו אני הייתי, הרעב אומנם קיים, אבל ארגון האו"ם מצליח להשתלט עליו בצורה חלקית, ניתן לומר. על הקרקע עצמו נמצאים ארגוני סיוע חוץ ממשלתיים, בינלאומיים מכל העולם, והם מטפלים במסירת האוכל לאנשים עצמם, ובטיפול יותר אינדיבידואלי בתת התזונה שפוגעת בעיקר בילדים עד גילאי 5. אנחנו רואים כאן כיצד ההורים, האימהות באות עם התינוקות למקום חלוקת המזון. כן, זה נקרא מרכז רפואי, ניתן לומר אפילו במרכאות. באזור הזה ישנם כ5 אירים ששייכים לארגון גול. וזהו המטוס שמביא בזה את המזון. מטוס אנטונוב שמביא את האספקה במידה ולא יורד גשם. זאת אחת הבעיות באזור. במידה ויורד גשם המטוסים לא יכולים לנחות, ואז הם נאלצים להסתפק במה שנשאר מהאספקה הקודמת. זאת אחת הבעיות. הבעיה השנייה היא הקרבות עצמם, שנכון לעכשיו הופסקו עקב הפסקת אש שהוכרזה במקום לפני 3 שבועות. והפסקת האש בדרך כלל נשמרת. לא בדיוק, כוחות ממשלה... אנחנו רואים פה שוקלים תינוקות? כן. כמדד לקבלת מזון? לא, זה מדד לטיפול יותר אינטנסיבי בתת התזונה. האו"ם מכניס לאזור מזון מואשר שנקרא יונימקס, והצוותים על הקרקע בודקים את הילדים, מודדים אותם כמו שאנחנו רואים בתמונה. ונדמה לי שמישהו עושה השוואה בין המצב בדרום סודן לבינינו, בבקשה. All the Arab nations are now pouring their aid to the Sudan government to become an African or actually an African war, how I look at it, against the Arab. The case is actually well known, and as you know, the character of the Arab is that there is no difference except you are powerful than we are, but it has no difference between your problem and our problem. התופעה השנייה שאותה גיליתי עכשיו זאת העבדות. מטפלת בזה ברונית קוקס בריטית שבאה לפדות שבויים, לפדות עבדים. We found coming to the area in northern Bahr Ghazal, which was not opened earlier in the year, evidence of widespread massacres by government troops who mobilize and fight alongside Mujahideen and Murahaleen. They come in vast numbers, in hundreds, maybe up to 2,000 at a time, with jeeps mounted with guns of various kinds, with fast horses, with camels. They massacre the civilians. We were in market yesterday, Ben Dao, where they surrounded the market on 3 sides, drove the civilians into the cul-de-sac at the end and slaughtered them, and then they pursued them out into the bush and killed them as they went. They took all the cattle. This is very much a cattle area. Those cattle that wouldn't go with them, they slaughtered, so they wouldn't be available for the survivors. We saw the corpses of humans mingled with the corpses of the cattle, and then we went for miles could go in any direction, find villages burnt, corpses, people just killed in cold blood, crops burnt, livestock taken, totally government-induced famine, massacre, enslavement. And I would use the word, it's not one I use lightly, genocide. הילדים הללו נחטפים עקב מלחמת האזרחים ונמכרים לעבדות. כן, אחת השיטות של הצפון זה לפשוט על כפרים ולחטוף את הכל. לחטוף מכל הבא ליד פרות, אבל בעיקר אנשים. והכסף הזה? הדרך הארגונים הבינלאומיים שהברונית עומדת בראש אחד מהם, הם מגיעים לאזור עם כספים מארצות הברית, מקנדה ומהמערב, ופודים את העבדים. סוחר עבדים עולה צפונה, עובר בבתים, קונה את העבדים, מוריד אותם דרומה,
בהליכה, יש להדגיש, בהליכה של עשרות ומאות קילומטרים, מחזיר אותם לכפר, ואז מגיעים נציגי הארגונים הללו. זו למשל ניול, בת 9, היום היא בת 9 והיא כבר 3 שנים היא הייתה שפחה בצפון. מהו מחירו של פדיון זה? מהו מחירו של ילד, אם אפשר לומר כך? מחיר אדם בדרום סודאן נכון להיום הוא $100. בעסקה הזו נפדו 315 ילדים ונשים תמורת $31,500. מי הוא האיש שעומד במרכז? זה סוחר העבדים שהביא את האנשים האלו, פדה אותם, קנה אותם ועכשיו מוכר אותם. זו אחת הנשים שהוא פדה. והפדיון הזה נעשה תמורת כסף שמובא מחוץ לארץ? כסף שמובא מחוץ לארץ, מתורגם, מוחלף באזור עצמו לדינרים וניתן להם. I guess we've just paid for over 300 people's freedom. And I wish I had more money because there's more than that need their freedom. I'm angry that this is even necessary. Horrible. Why? No. Well, to have to engage in this kind of macabre transaction for human freedom with money seems to me to be a reflection of a very evil phenomenon, slavery, which should not feature on the face of the world in 1998. כלומר, ככל שיהיה יותר כסף, כך יהיה אפשר להוציא לחופשי יותר ילדים, יותר עבדים, שפחות, בהחלט. ממרוצת מלחמת האזרחים האכזרית בסודאן. בהחלט. ההנחה היא שנמצאים עוד אלפים עבדים בתוך צפון סודאן. וייתכן שזהו עבד שיצא לחופשי, חוזר לכפרו.